אדום אותו צהוב, לאדום אותו צהוב. כן, אני פעם ראשונה פה. באמת? מי אצלך לבוא לפה? שמעתי פה, אתה יודע, מהאזור. כן, אמרו לך שלומדים? אמרו לי הפלאפל הכי טוב פה. אוקיי, יפה. הלאה, בוא נפתח. אתה לומד סגנון משחק. לחמש או לב? מה זה? לחמש. חומוס. כן. לחצל זה לב המנה. ניתן לך חיסולים קל, בינוני או כבד. שים חצי. נלך על בינוני. כן, בינוני. אמרנו לבצבץ. פריצה, לא... כן, פריצה, מה זה? יפה. אני רוצה פה... הלאה, להמליח. מלח! לפלפל גם. כן. גם אם לא תקשיב, אתה תלמד בהמשך, כדאי ללמוד את מהלכי המשחק. לסלט. אני עכשיו עובר לפלאפל, אפשר לקבל מנה כבר? כן, לסלט. סלט. לטחן נתפס. הלאה, לחמצץ. עובד, שים הכל. לחמצץ גם אבל? מה זה אומר? אני רוצה חמוצים. כן. חמוצים. לבצל גם? גם. גם לבצל. גם. לפטרלס גם? תביא לבדה כבר, אני רוצה לאכול. כן, גם. לפטרלס גם. עכשיו דרבי. מה דרבי? חריף זה הפועל תל אביב, אבא מכבי. הצהוב. כן, אז זה מכבי. לא, הצהוב. כן, אבל כמה למכבי? הלאה, גול אחד או יותר? תביא את המנה, אני רוצה... לא, שים גול. שים גול, זה ישפר לך את המשחק. הרגת אותי. הלאה. זהו.